פעם ראשונה שאני נתקל בדבר כזה, אז אני מתנצל על אי הנעימות, אבל אנחנו נחזור למסלול הזה. מה שנעשה עכשיו, נעשה את המקטע הבא, נתחיל מפוריה ונלך לעבר יבנאל. בעצם המקטע הבא הוא מפוריה, יורד לכיוון הכנרת, ירדנית וכולי. שם חרי נולד באופן ניצבים עוד בדממה ונערים בחולם דופק עוד שומרים על הרמה וביושבם עם ערב סביב למדורה עונים הם לך כנרת בשירה שירי לי כנרת שיר לגבי הבעל חיים הזה שאנחנו רואים פה, שפני סלע. שפני סלע היום נפוצים ממש כבר בכל הארץ, בדרום, בצפון. זה מה שנקרא מין מתפרץ. מה זה מין מתפרץ? זה אומר שזה איזשהו מין של בעלי חיים, או שלא פולש, מתפרץ. מה ההבדל בין מין מתפרץ לפולש? פולש זה מין שלא היה פה והגיע לפה. מתפרץ, מתפרץ, כמו המיינות. מתפרץ זה מין שהיה פה, אבל כיוון שעבדו הטורפים הטבעיים שלו, הוא גדל מעבר למידתו במערכת האקולוגית. ויש הרבה מינים כאלה. מרחיק אחרים. לא, לא, זה לא קשור להתנהגות. ההגדרה היא מין פולש זה מין שלא היה במערכת האקולוגית, מין מתפרץ זה מין שמתפרץ. מי יותר עושה נזק זה גם שאלה, אבל החזירי בר זה מין מתפרץ. השפני סלע זה מין מתפרץ. גם האדם זה מין מתפרץ. האדם מתפרץ בקצב מטורף. יש פה כמה... זה גם מין פולש. אז זהו. אז באמת, שפני הסלע, תראו אותם מתחממים על הסלעים, הם אוהבים את המסלעות האלה, הם מורידים טמפרטורה למעשה בלילה, הם ישנים בחבורות, הם מקיימים חיי שיתוף. בצורה כזו שיש תפקידים. החבר'ה אוכלים, אחד שומר. החבר'ה מזדווגים, שניים שומרים. הם חיים בלהקה כאילו? חיי קהילה, חיי להקה. ויש להם קודים מיוחדים מבחינת התקשורת. הם יודעים להפיק צלילים מעניינים שבעצם מסמנים סימונים שונים לגבי טורף, לגבי הימצאות של מזון, הימצאות של מים וכולי. והם מצליחים הבוקר לעלות לסלעים כדי להתחמם. באמת רואים אותם רובצים על הסלעים כי הם ככה מתחממים, מחזירים את הטמפרטורה לגוף. חלק מה... טקטיקה, בניגוד אלינו שאנחנו שומרים טמפרטורה קבועה, יש בעלי חיים שיודעים לבסס טמפרטורה בקצב הרבה יותר, במנעד הרבה יותר גבוה, כמו הגמל, כמו שפן הסלע, כמו בעלי אחרים, חיים אחרים, ויש להם באמת את האפשרות לבסס, אבל הם צריכים בבוקר למצוא איזשהו פתרון כדי להתחמם מהר ולהגיע לפעילות מוקדמת, כי אם הוא מגיע לפעילות מאוחרת, אז זה כבר בעיה. פעילות מוקדמת בשעות המוקדמות מאפשרת יותר... מזון, יותר מים וכולי. והגנה, כמובן השעות, השעות של הבוקר הן יותר מוגנות. אז זה שפן הסלע. היום, כמו שאמרתי, רואים אותו הרבה מקומות במסלעות וכאלה, הוא מפיץ, הוא נושא את הלישמניה, מה שנקרא ששנת יריחו. הוא נושא אותה וכך איזשהו זבוב שעוקץ אותו ועוקץ אותי יכול בעצם להעביר את המחלה. זו חלק מהבעיה, ולכן היום בהרבה מקומות, אם זה באזור ירושלים, ראש העין, כל מיני מקומות שאני יודע שיש בהם בעיה אמיתית, אז מנסים לפרק את המסלעות האלה, ולאט לאט גם להרחיק אותם. יאספו אותם? אני לא יודע אם זה בתוכנית, אבל זה רעיון יפה. היה 300 ביישוב קטן, זה בעיה. פחדו ממחלות. כן, אז לא, אז תראו, אז כיוון שזו חיה מוגנת, אסור לצוד אותה, אסור להרעיל אותה, אבל אפשר לצמצם את בית הגידול ולהרחיק אותה בעצם, וזה מה שמנסים לעשות כדי לשלוט על הדבר הזה. בכל מקרה, השפן מגיע לנו מאפריקה, והדבר המיוחד זה שהוא גם יודע להתמודד עם צמחים רעילים. ואנחנו יודעים שאחד האויבים הטבעיים שלו היה למשל הנמר. והנמר שהיה טורף את השפן היה מרחיק. רובן, במבחן אתה תיכשל. למשל, הנמר, יש לנו תצפיות על נמרים, שטורפים שפן סלע, ואז הם מרחיקים את אברי העיכול שלו,
ואז אחרי שהם מרחיקים את אברי העיכול שלו הם אוכלים אותו. זאת אומרת שהנמר שמגיע גם הוא מאפריקה מכיר את השפן, שמכיר את הצמח הרעיל שהוא יודע להקל. אז הנה מערכת אקולוגית שלמה שנדדה למעשה מאפריקה ומתנהלת פה אצלנו כמו שהתנהלה גם שם. אז יש פה באמת הרבה מאוד הקשרים לסיפור הזה. אבל הנמרים גם פה לא אוכלים להם את הקיבה. לא אוכלים, לא אוכלים, הם מרחיקים. הנמרים שהיו אצלנו, זה מה שאני אומר, התצפיות, אני מדבר על הנמרים שלנו. יש תצפיות, הנמרים שמרחיקים את אברי העיכול ובעצם מסוגלים לטרוף אותם, כי אחת הסכנות בלטרוף בעל חיים שיש לו רעל בבטן זה כמובן הרעלה משנית. אז זה ככה איזשהו פרט מעניין. נשרים שאוכלים כל מיני מחרסמים שהורעלו מתים בהמונים גם כן. זה הרעלה משנית, בדיוק, זה בדיוק הבעיה עם נשרים היום. אז זה ככה אנשים שעשו מסלעות בבתים, הרבה פעמים פירקו אותם בגלל הסיפור הזה, כי הם נכנסים לתוך המסלעות ומתחבים. אנחנו רואים למטה את המושבה כנרת, רואים את כל המפתח הדרומי של הכנרת, כמובן דגניה, תל קציר על הגבעה, תל קציר על הגבעה, ולמטה מעגן והאון. בואו נרד למושבה כנרת, נעבור אותה, נספר משהו שם. נכנסנו למושבה כנרת, זה קצת מבלבל, יש מושבה כנרת, יש חצר כנרת ויש קבוצת כנרת, בסדר? אז קצת מבלבל וזה לא תמיד קשור אחד לשני. מה זאת אומרת? מושבה כנרת עלתה על הקרקע ב-1913 אחרי שאיקה יוזמים למעשה את הכניסה למרחב הזה, ומיישבים פה אנשים שהם מוותיקי עלייה השנייה. עלייה השנייה, מזכיר לכם, 1908. יש כבר, מה שנקרא, אנשים שהם כבר כמה שנים בארץ ורוצים ליישב חבל ארץ חדש. יש פה בסיס, כי יש חווה חקלאית ויש קבוצה, אז מיישבים את המושבה כנרת. מושבה כנרת היא מושבה חקלאית, בנויה בצורה כזו שלכל בית יש משק בחלק האחורי של הבית. הרחוב הזה הוא רחוב השונים, או מייסדים, נתראים את הרחוב שבעצם לאורכו נבנו הבתים הראשונים, כשהבתים הם בתים, כמו שאומרים, בתים צנועים. חלק מהבתים החדשים כבר משלבים בהם אלמנטים של בזלת, כי זו אבן מאוד יפה, מקומית, אבל חלק כבר איבדו את האופי שלהם. בכל מקרה, זו האבן הראשונית, והבית היחיד שנשאר פה אולי כבית ממש מקורי שלא נגעו בו כמעט, זה הבית הזה שנמצא מולנו, בית טריידל. יוסף טריידל הוא היה מהנדס ומודד, למעשה הוא עזר לאיקה בפרויקט שלהם, וכתמורה לאותה עזרה שהוא סיפק, הוא קיבל חלקת אדמה, שאליה הוא בונה את הבית הזה, שהבית הזה משמש גם כאיזשהו מלון מקומי. אנשים שמגיעים לאזור, אין פה הרבה מאוד אפשרות ללון פה באזור, ובית טריידל משמש כאיזשהו מלון, ומספרים שגם רוטשילד בביקור הראשון שלו בארץ מגיע לפה, ושם פה, זאת אומרת שהבית הוא בית לשימור, בית היסטורי עם הסיפור. השיר של יעקב פיכמן, מי שמכיר, ארמון רב תפארת, כולנו מכירים. יש פה חבורת זמר. אז הנה. זה הארמון. זה הארמון, או זה אומרים שזה זו ההשראה לאותו ארמון. עד לפני כמה שנים חיו פה חבר'ה מהמשפחה, ובעצם ברגע ש... האחרון הבנים נפטר, הבית עומד ככה, כמו שאתם רואים, הוא רכוש פרטי, אבל הוא עומד סגור בשממונו. בהמשך הדרך אתם תראו את הבתים, חלקם הוותיקים שעדיין אפשר לראות פה, ובסוף השדרה אותה חווה חשובה, חוות כנרת, חווה חקלאית שאנחנו נפגוש, נעצור שם לשתי מילים, אבל בגדול אנחנו עכשיו חוצים את הרחוב הראשי באמת של אותם ראשונים שמגיעים לפה ומתחילים. היום החקלאות שראינו ועברנו שייכת למספר חקלאים מקומיים, אבל יש פה הרבה מאוד בתים שקשורים לאנשים שמגיעים מבחוץ וקונים פה. ובונים פה בתים גדולים לנופש, לסוף שבוע, להזכיר וכולי. כמו פה, כמו במגדל דרך אגב, ואחת הבעיות, אומרים רגע, אנחנו רוצים אבל יישוב שחי עם ילדים, שיש פה איזשהם משפחות, שיש פה קהילה. הדבר הזה שובר את הקהילתיות כמובן, אבל הוא חלק מאיזושהי תקופה שבה אנשים רואים במקום כמקום נופש. אז זה יכול גם קצת לקטוע את האופי של המקום. עדיין יש פה כמה מהראשונים, המשפחות של הראשונים שגרות פה, אבל לאט לאט אנחנו רואים פה יותר ויותר בתים של חבר'ה שבאים לפה לפעמים, או מזכירים, או לנופש, או לסוף שבוע וכו', וזה כבר יוצר משהו קצת אחר מבחינת
קהילה, צביון, האופי, ובאמת... מטעמי זה אתה שייך לזה? פרטי, לא פה, אנשים קנו את זה, וזה אדמות פרטיות, וכל אחד יכול להצטרף למושבה, והיא נחשבת כ... בוא נגיד, בטווח של 20-30 קילומטר מסביב, כי הפנינה של האזור, אז אנשים מגיעים, נגיד, עשירי טבריה נקרא לזה, מגיעים לפה אנשים מהקיבוצים של... החווה החקלאית פה, קודם כל אנחנו לא נכנס אליה, אתם מוזמנים להיכנס, היום זה החווה, החווה זה למעשה כל החצר, זה כמו... זה חצר כנרת, בסדר? כמו חצר תל חי, היו חצרות שהיו חוות חקלאיות, שזה בעצם לא יישוב, זה חווה חקלאית שנמצאים בה, וכל הנושא של המחסנים והתבואה והעבודה מתרחש בתוך החצר, והחצר היא חצר סגורה, בלילה סוגרים אותה, כי זה מקום שנמצא בדרך כלל חשוף בתוך אזור עוין. ובאמת הדוגמה הנכונה זה דיברנו על חצר תל חי, אותו דבר, אותו רעיון. כשפה אבל מה שקורה פה קשור הסיפור לעלייה השנייה, וכמו שאמרתי לכם כבר לפני זה, העלייה השנייה היא שערה. היא רוח, שערה שהייתה דרמטית בסיפור של... תחילת המאה ה-20, אתה אומר, עד 1908 עד 1914, עלייה השנייה. ובתוך הסיפור הזה של הסערה, ההיסטוריונים אומרים, מי שמכיר מוקי צור, שמעתם על ההיסטוריונים? הוא אומר, מוקי צור מפה, מעין גב. הוא אומר, מוקי צור, כנרת, חצר כנרת, זה לב הסערה, זה עין הסערה. זאת אומרת, הדברים שקרו פה, היו אחרי זה דברים שהשפיעו עלינו לדורות. האנשים שעברו פה, זאת אומרת, אנחנו מדברים על ברל כצנלסון, ועל אהרון דוד גורדון, ועל מניה שוחט, ועל רחל, ועל אנשים אחרים שבעצם ייסדו רעיונות. הרעיונות שיצאו מפה היו רעיונות של אותו האדם החדש. מה זה האדם החדש? אנחנו משאירים את הגולה מאחורינו, אנחנו יוצאים לדרך חדשה. האדם החדש, האדם שמגשים את עצמו בעשייה הציונית. עכשיו, כדי להבין כמה החבר'ה האלה קנאים לסיפור הזה, הם היו לפעמים בחרפת רעב, ושאלו אותם, למה לא הלכתם לדוג? יש פה כנרת. אמרו, לדוג זה לא עבודת אדמה. אנחנו באנו לעבוד את האדמה. והיה מצבים שגם לא היה להם נעליים, כי כבר לא היה והתפרקו ולא היה להם איפה לקנות, היו הולכים יחפים. היו הולכים לעבודה יחפים, לבוץ. ואמרו, אנחנו דורכים על ארץ ישראל. אנחנו אנשים שלמים. המושג הזה, אדם שלם, זה המושג שהם חיו אותו. חיו אותו עד כדי כך שאין דבר כזה לחזור אחורה, בטח לא לגולה ובטח לא לתל אביב, ולכן כל הסיפור שנחשפו בשנים האחרונות של התאבדויות של חבר'ה שנטלו את חייהם בידיהם כי הרגישו שמצד אחד הם לא מצליחים לעמוד בעומס ובציפיות, ומצד שני אין לאן לחזור. זהו, הלכנו קדימה, אין אחורה. הסיפור הזה יבוא לידי ביטוי גם בחייה של רחל כמובן, שנאלצת לנטוש את המרחב בגלל המחלה, אבל היא תדבר על הימים האלה ותספר עליהם כמובן בשירים שלה ובדברים שהיא תעסוק בהם, אבל על זה נדבר יותר מאוחר שנגיע לקבר שלה. בכל מקרה, הסיפורים שמתרחשים פה, ההתחלות של הרבה מאוד דברים שמתרחשות פה, הם הגרעין הרעיוני של אותה עלייה שנייה שתשפיע על דמותה של המדינה כשהיא קמה, וכמובן, כמו שאמרתי, בן גוריון, ברל כצנלסון, אחרים שהם אנשי העלייה השנייה שבעצם מביאים את הבשורה של משהו אחר, משהו חדש, איזושהי תנופה מאוד משמעותית מבחינה רעיונית ומבחינת ההגשמה. אם זה כיבוש השמירה, כיבוש העבודה, בעצם הצד הזה שעשתה העלייה השנייה, והוא נתן את המנוף לכל המשך של ההתיישבות בארץ ישראל. הדבר הזה הוא משמעותי. אז אני ממליץ לכם כשיעורי בית להיכנס, לבקר, יש פה חיזיון, יש פה סיפור, יש פה מרכז מבקרים, מרכז מבקרים ממש... יש מרכז מבקרים שמופעל על ידי המועצה לשימור אתרים, שהוא נפתח רק לאחרונה, עם סרט, עם פעילות לילדים, משהו מאוד מאוד מרתק. ילדים מגיל 70. מומלץ, כשאתם עוברים פה, כשאתם נכנסים, זה, להיכנס. שיעורי בית. שיעורי בית. אנחנו עכשיו חוצים את הכביש בזהירות, ואז נכנסים. התחנה הבאה שלנו, בית הקברות כנרת. תעבור. ואפשר לסייר פה שעתיים. נכון, אני יודעת. לפחות. נכון, אז נעשה חצי שעה. ולא, זה מרתק. זה בקברות הכי מרתק בארץ. ממש. באמת. אבל אנחנו נקדיש את הזמן לרחל. את המעט זמן שיש לנו, בכל זאת, אנחנו נגיע היום בחמש. זה שאלה טובה. אהרון מגד. כן, הסופר. הסופר.
שווה ככה... היסטוריה בפני עצמה. לא, זה איש... סופר ארוך עליהם. רק עצרתי פה, אנחנו תכף הולכים לרחל, אבל תשימו לב לקבר הזה. זה קצת נותן את ה... משקף את האופי של האנשים שקבורים פה. נכון. מנוחת ישוע אברהם, בן מרדכי, נפטר מקדחת צהובה. אבל תראו מה כתוב, בשנת לא כתוב את השנת לידה שלו, לא את שנת הפטירה שלו, אבל בשנת החמש לעבודתו בארץ ישראל. היום כמובן זה כבר לא עושים את זה ככה, אבל שנת העלייה היא לידה מחדש. וזה ממש פה הרוח של הדברים. בשנת החמש לעבודתו בארץ ישראל, זה החשוב. זאת אומרת, זה שהיה בן 24 זה חשוב, אבל זה שבשנת החמש, ותראו, מקדישים את זה שורה שלמה. אז זה ככה משהו על הרוח של הדברים. בואו נלך לראות את רחל רגע. מאחורינו, איפה שאתם עומדים, ברל כצנלסון. אחד הענקים החשובים. אתם יודעים שלבן גוריון הייתה תמונה אחת על השולחן שלו. התמונה של ברל כצנלסון. הוא מאוד מאוד אהב אותו ומאוד מאוד העריך אותו, כי הוא ראה בו דמות אב מבחינת הרעיונות שברל כצנלסון הביא איתו. וברל כצנלסון הוא אחד ההוגים החשובים. הוא לא נשא אף פעם תפקיד רשמי. אבל אחד ההוגים החשובים, הרעיונאים החשובים שהגיעו לפה בתקופת העלייה השנייה. אז ברל כצנלסון הוא ממש פה קרוב, ואנחנו נכנסים לסדרה באמת של ענקים, גם כצנלסון, גם נוח נפטולסקי שנמצא פה, אנשי העלייה השנייה שיסדו באמת הרבה מאוד מהדברים שאנחנו מכירים היום. ורחל, יש לה שלושה קבצים של שירים. קובץ ראשון, ספיח. קובץ שני, מנגד. קובץ שלישי, נבו. ואת כל השירים, את רוב השירים שלה, היא כותבת בששת השנים האחרונות לחייה. שהיא הייתה בירושלים פה. שהיא הייתה בירושלים, והרוב בתל אביב. בתל אביב, נכון. ירושלים, רחוב הנביאים, רחוב, מי שמכיר את השיר עץ האגס, זה שם ממש נכתב, אבל רוב השירים בתל אביב. את השיר הזה, שתכף אני אשמיע לכם, היא כותבת 4 שנים לפני מותה, כשהיא כבר לא פה. רחל מגיעה לפה, היא מצטרפת לאותה קבוצה של אותה חוות עלמות, אותה חווה של נשים שלמעשה היא חלק מהקבוצה. ובאיזשהו שלב, מניה שוחט, אותה מניה שוחט שפגשנו בתל חי, רואה שהיא בחורה מאוד מוצלחת ואומרת, היא צריכה ללמוד ולהשכיל כדי לבוא ולתת לנו איזושהי, לתרום משהו אחר. אז היא אומרת לה, אולי תצאי ללמוד באמת באירופה, היא יוצאת ללמוד בצרפת נדמה לי, וחוזרת אחרי שהיא משלימה לימודי אגרונומיה, וכשהיא חוזרת לפה, היא עובדת בגן ילדים, ובאיזשהו שלב היא נדבקת במחלת השחפת. ואז עכשיו פה מתחילים כל מיני ויכוחים, מי שקורא את אורי מינשטיין ומי שקורא משהו אחר וכולי, אמרו לה לעזוב, ביקשו ממנה, הציעו לה, היא עזבה מרצונה, כל הדברים האלה כמובן לא, לא כאלה קריטיים, מה שחשוב זה שהיא עזבה עקב המחלה. אבל היא כותבת כמה שירים שאחד מהם המפורסם אולי, וזה שגם מונח פה, זה אותו שיר שנקרא איש ונבולו. או יותר נכון, השיר נקרא מנגד, וזה מתחיל איש ונבולו, פרוס כפיים ראה מנגד, מנגד זה השם של הקובץ, שמה אין בה, איש ונבולו, על ארץ רבה. איש ונבולו, זו החוויה שלה. היא עומדת, והיא לא יכולה להגיע למקום שהיא רוצה להיות בו. ואיש ונבולו, נבו במובן הסמלי כמובן, של מקום שאתה לא יכול להגיע אליו. איש ונבולו אומר דבר יפה. בהמשך השיר היא כותבת, בכל ציפייה יש עצב נבו. בכל ציפייה יש עצב נבו. ואני שואל אתכם, מה הנבו שלכם? כי כשחשבתי על זה, אז שהייתי בהר נבו, אמרתי, רגע, נבו, היא מדברת על רעיון שהוא מאוד מאוד כללי, אבל מאוד מאוד פרטי. איש ונבו לו,
זה לא רק אני והנבו שלי או משה והנבו שלו, זה כל אחד והנבו שלו, כי כל אחד כבר רואה איזשהו מקום שאליו הוא לא יגיע, שאותו הוא רואה אבל אליו הוא לא יוכל, אותו הוא לא יוכל להגשים. וזה בעצם הכאב שלה והקושי שלה בהתמודדות עם הגלות התל אביבית, נקרא לזה, בהתחלה ירושלים, אחר כך תל אביב, אבל באמת היא נאלצת לעזוב את ההגשמה הזו, את העבודה שהיא כל כך אהבה, הייתה לה כמובן קשה, אנחנו יודעים את זה מהרבה מאוד שירים, אבל היא ראתה בה הגשמה מלאה כמו אנשים שאליהם היא חברה, אותם החבורה של אנשים שבאמת השכימו השכימו קום כדי להגיע לשדה ולעבוד בתנאים קשים, בעוני, בבוץ, בשמש, בתנאים כמעט בלתי אפשריים, כדי להגשים את הנושא הזה של העבודה בכפיים, בידיים, בעבודה העברית. והשיר שאני רוצה להשמיע לכם, ואולי. ואולי. זה ביצוע מתנה. לא היו הדברים מעולם. זה כמובן היא כותבת כבר הרבה אחרי, כשהיא כבר לא פה. ואולי. אומרת, אולי את כל הדבר הזה בכלל לא היה. חלום. חלום. מעולם. איזה קול. לא השכמתי עם שחר לגב. לעובדו. זה מדהים, זה פשוט מדהים. השיר, הלחן, מי הלחין דרך אגב? יהודה שרת, אחיו של, משה שרת. וביצוע כמובן, שהוא מדהים. ובאמת הגעגוע והרצון והכמיהה לא ליהנות רגע ממנעמי תל אביב, למרות שהיו כאלה שעשו את זה כמובן, אבל היא בתוך האיסורים האלה של איך אני לא יכולה להיות שם לקחת חלק. למרות הקושי, למרות הבחורה הזו שמספרים עליה שאתה בחורה שברירית, עדינה, לא בדיוק איזה פייטרית רצינית, אבל עוד פעם, לא מניע שוחד. לא מניע שוחד, שהייתה כנראה קצת יותר ג'אברית קצת, כן. הגבעה הזו נקראת הקרק, מכירה שיר עם הקרק? מה יפו הפרחים על הקרק? איך זה עולה? לא, מה ירבו פרחים בחורף על הקרק? קרח. קרח, אבל זה קרח צריך להיות, אבל איך זה הולך על הלחם? מה ירבו פרחים בחורך על הקרח? בדיוק, אז הקרח זה בעצם מקום פורה, המשמעות של המילה. הקרח הזה, באמת הגבעה שנקראת תל קרח, המקום הזה שהוא תל ארכיאולוגי גם, ועל המקום הזה באופן ספונטני התחילה קבורה, ולאט לאט קבעו פה כל מיני, יש פה את הסיפור של אותם פליטי יהודה שמגיעים לפה בעקבות גירוש של הטורקים, שמגרשים את יהודי תל אביב ויפו, וחלקם מתארחים בחצר כנרת, מתים פה ונקברים פה. יש פה כמה תימנים מאותה קבוצה של תימנים שעבדו פה ומתו פה ונקברו פה. יש פה בית קברות שאפשר להסתובב בו וכדאי כשעתיים ככה ממש לראות את הסיפורים, את האנשים וכו'. אנחנו לא נעשה את זה כמובן מפאת הזמן שאף פעם אין לנו, אבל זה בהחלט שיעורי בית. וכן הקדשנו כמה דקות לרחל, אז היה חשוב, אבל שווה לכם לבוא לבקר, לשמוע, ויש ממש סיורים שהם סיורים רק לבית קברות, סיורים שלמים שמתנהלים בתוך המתחם הזה, אז אפשר להצטרף לסיור, אפשר לבוא סתם להסתובב ולקרוא ולראות, לא חסר אפשרויות. אז זהו, פעם היה מונח פה איזשהו ספרון עם ה... כן, יש שם את זה, בתוך שירת רחל שם. לא, היה, היה מונח, היה מונח, אבל אין, לא יודע איפה נהיה. יש שם זהו, אז ככה, כל אחד יתפוס לו איזה קבר מעניין בדרך החוצה, ואנחנו
נלך להתארגן, נחצה כביש ביחד. שם הרי גולן, מושב גן רחל. הוא עושה קיוט, הוא מסיר את הקוצים של הענף של הדקל. זה מה שהוא עושה כרגע, הוא רק מסיר את הקוצים, זה נקרא קיוט. אתה יודע? קיוט, קיוט. בעצם הסיפור, יש פה איזושהי פרשה, נקרא לזה שהיא תעודת עניות, פרשה עגומה, פרשה שגם הרבה מאוד שנים לא הכירו בה, וגם היום אני לא בטוח כמה מכירים, כי ב-1994 הייתה בקשה של בני המשפחות להנציח את הסיפור, ובית המשפט העליון, מאיר שמגר, לא אישר בעקבות ה... כל הטיעונים לא קיבל את העתירה לשים בו שלט הנצחה. אין שלט הנצחה, יש שלט שכתוב בו שזה בית המשאבה ובלה בלה בלה, ובשורה כתוב, ופה גם גרו תימנים, זה פחות או יותר. אבל אין שלט הנצחה שמדבר על הסיפור של התלאות ושל העזיבה ושל ההגעה שלהם, ומדובר בקבוצה של יוצאי תימן. מזכיר לכם שמגיעים לפה אנשים מתימן הרבה לפני העליות הגדולות, כבר בסוף המאה ה-20 מגיעים תימנים בעלה בתמר. ה-19. העלה בתמר, מי שמכיר, העלה בתמר, תרמ"ב, העלייה שבה מגיעים יהודים תימנים לסילואן בירושלים, כי יש תחושה בתימן, שומעים על זה שקונים אדמות בארץ ישראל ושיש איזושהי גאולה, ומצליחים כמה קבוצות כאלה מצליחות להגיע לפה, לארץ ישראל. אותה קבוצה שמגיעה לפה, למעשה היא לא מגיעה לפה, היא מגיעה לחדרה, ושם משכנעים אותה להגיע לפה, כי ראו בתימנים אנשי אדמה, אנשי עבודה, בניגוד לאנשים שהגיעו מאירופה, שהם לא היו אנשי אדמה, אמרו, הנה התימנים, זה הכנעני, העברי, העתיק, שיודע לעבוד על האדמה, אלה חקלאים. למרות שגם זה לא היה מדויק, כי יש הרבה מאוד תימנים שהם כאלה, ויש כאלה שעסקו בצורפות וכו', ויש כאלה שעסקו באדמה, היו כל מיני, ביהודי תימן אתם יודעים, מי שגדל בצנעא, או מי שבא משרעב, או מי שבא מחבן, זה אזורים שונים, זה אחרים לגמרי, ואוכלוסיות שונות לגמרי, ואפילו דיאלקטים שונים לגמרי. זאת אומרת, צנעא זה עירונים, חבן זה בכלל בהרים, זה סיפור אחר לגמרי. אבל תימנים, היה נחשב למשהו כזה שהוא אותנטי, גם כשהגיעו, אני מזכיר לכם את העלייה הגדולה, במובן קסמים, רואים בהם משהו אחר מאשר יהודי אשכנז או יהודי מרוקו. בתימנים רואים משהו אותנטי, משהו כזה של מימי בית ראשון, משהו עתיק, משהו שהשתמר. בכל אופן, בסיפור הזה מביאים לפה את החבר'ה, ולמעשה בית המוטור הוא אותה משאבה שנבנית פה, והם מגיעים לפה יחד עם קבוצת כנרת ב-1912 כדי בעצם לעזור בעבודה החקלאית. משכנים אותם פה בבית המוטור, יש פה כמה חדרים, פה כמה משפחות, למעשה הם יושבים על המשאבה עם הסיפור הזה של הרעש ושל הזיהום וכו', ומשמשים פה כחלק מהקבוצה. אבל יש להם קשיים פה, קודם כל הם קבוצה מסורתית, אנשי כנרת הם לא בדיוק אנשים שרוצים לקיים תפילות, מניין, חגים וכו', הם צריכים בעצם למצוא פתרונות. בקיצור, והם חווים פה תקופות מאוד קשות, צפיפות וקושי, ובאמת איזשהו מאבק קיומי. וב-1929, כשהקבוצה עולה למעלה, איך הולך השיר כשאבא בא הביתה? אבא על הגבעה בנה לבית, נכון?
על הגבעה. אז זה קורה בשלב מאוחר יותר, עולים לגבעה, ואותם, ברצונם או שלא ברצונם, יש גרסאות שונות, מעלים למשאית ואומרים להם, חבר'ה, תודה רבה, יש לכם שלוש אפשרויות, מה אתם בוחרים? הם בחרו להגיע למרמורק ברחובות, ולמעשה בזה תם סיפורם של התימנים בכנרת, למרות שהטענה היא שהם סבלו פה באותו אותו סבל, והיו פה באותם ביצות, ועבדו פה אותה עבודה, אבל כשהגיע הרגע לקבל את החלק שלהם, הם בעצם הועלו על מסעיות והועברו מפה. אז עוד פעם, יש גרסאות, הועלו על מסעיות, ביקשו, לא ביקשו, רצו לצאת מפה, לא רצו לצאת מפה. הבנים של הבנים ניהלו מאבק רב שנים על הנצחה ועל הסיפור ואפילו על איזה שהן זכויות כאלה ואחרות. אני רוצה להכיר לכם, וסליחה שאני מכיר מהפלאפון, זה בגלל השינוי במסלול, בדרך כלל אני מדפיס, אני לא אוהב להכיר מהטלפון, אבל אתם צורכים לי כי היום עשינו איזשהו שינוי קטן, אז אני נאלץ, אבל אני רוצה פשוט לא לוותר על המכתב הזה, שהוא מכתב ממש נותן את התמונה. מכתב מ-1923, הרב דוד צעירי, זה הרב שמביא את הקבוצה בעצם. הוא כותב בכתב הנהלה הציונית. זה לי 11 שנה שעזבתי את ארץ מולדתי בתימן ועבור ארץ ישראל, שימו לב גם לעברית. ופה אני מתגורר במשאבת המים אשר על יד המושבה כנרת. ואני סובל פה הרבה מאוד. כל חמוריי נגנבו לי על ידי גנבים שחדרו לתוך הבית. וגם עופות אי אפשר לגדל פה. יען שהשואלים אוכלים אותם, וגם בלילה לא אנוח כי כל המכונה מנודדת שנתי מעיניי, ומחלת הקדחת תוקפת אותי לפרקים. זהו מצבי העגום פה בבית החרב הזה. בבית הזה נפלה ביתי מהסולם ומתה, כי הלא חורבה היא ואין אדם יכול לדור בחורבה. ובכן, בהיות שההנהלה הציונית נזקקת תמיד לעזרתם של התימנים, לכן הנני מבקש מעט כבודו לחוש לעזרתי ולגאלני מהחורבה הזאת שהביאתני עד כה, לסייע בידי שאוכל להתיישב ביישוב של יהודים בבית אשר יסכון לדירה. איזה שנה זה? 1923. ב-1929 הם יעברו מפה. אז הסיפור הזה, כמו שאמרנו, באמת סיפור שהרבה שנים לא שמענו עליו, ופתאום הבנים של הבנים מתחילים להעיר ולספר וכו'. וצריך רגע להסתכל ולהגיד, כן, היו פה אבלות, והיו פה אתגרים, והיו פה קשיים, ולפעמים, גם כשרוצים להנציח וגם כשרוצים לספר, אז זה לא פשוט, אז בהחלט סיפור שחשוב לספר. יש לי דיווח באוזניה שהאוטובוס מחכה פה עם קפה ועוגה. יאללה. נלך לבדוק את הדיווח. שורי בית, שאול הזכיר לי שדיברתי על זה כמה מילים, אז רק נזכיר. הסיפור של הירדנית, למעשה סיפור התבילה של ישוע בכנרת. זאת אומרת, ישוע מגיע מהגליל, פוגש את יוחנן המטביל, יוחנן שמגיע מעין כרם, והוא אומר לאנשים, בואו תתבלו והחטאים שלכם יחופרו. עכשיו, הדבר הזה הוא דבר מאוד מאוד מעניין, כי למי הוא פונה? לאנשים שהם יהודים. את מנהג התבילה הם מכירים, אבל התבילה ביהדות, מה המשמעות שלה? המשמעות שלה היא טומאה, בדיוק, אין לזה שום משמעות של כפרה על חטאים. זה משהו חדש, זה חידוש שיוחנן מביא איתו. ולמעשה, כשהוא תובל את ישוע, ויש ביניהם ויכוח, אתה צריך להטביל אותי, אני אטביל אותך, כאילו מי יותר מכובד, הוא אומר לו, אני מטביל אותך. כשהוא מטביל אותו בירדן, למעשה היונה הלבנה בדמותה של רוח הקודש מסמנת, זה האיש. ובעצם יש פה מפגש, אם תרצו, של אותו שילוש קדוש, רוח הקודש בדמות יונה לבנה, ישוע, והשמיים שנפתחים, ובעצם יש פה איזשהו חיבור בין ישוע לבין, ומהרגע הזה ישוע הופך להיות בעל תפקיד ציבורי. זה בעצם רגע הלידה של ישוע במובן הזה של הפעילות הציבורית שלו. עד אז הוא אדם פרטי יותר, אבל אז מתחילה השליחות, יהושע יעלה לקרנטל, הר הקרנטל מעל יריחו, למשך 40 יום, שם ינסה הוא השטן, ואז הוא ממשיך בפעילות שלו. אבל זה קורה מול יריחו. והסיבה היא כמובן שמקום קדוש הוא מקום קדוש הוא מקום קדוש, כי זה המקום שבו בני ישראל עוברים את הירדן, וזה המקום שבו כמובן מקדשים אותו מחדש
בסיפור חדש, ולכן הסיפור משתנה, אבל המקום לא משתנה. כי מה אני אומר לאדם המאמין? תראה, אתה רגיל לבוא לפה, תבוא לפה. אתה רגיל לטבול, תטבול, אין בעיה. אבל המשמעויות או הסיפורים הם סיפורים חדשים. למה זה קורה פה ולא שם? כי שם זה המקור האמיתי, ומי שהיה ב-18-19 בינואר ראה את האפיפניה, חג ההתגלות, שאותו חוגגים הנוצרים האורתודוקסים אצלנו מול יריחו. חגיגה ענקית ומאוד מאוד מיוחדת. קסר אליהוד, מה שנקרא אתר הטבילה. פה זה קשור לנסיבות הטבעיות. הצליין הנוצרי שמגיע לארץ ישראל מגיע לכפר נחום, לנצרת, למגדלה, למרחב הזה. ואז אומרים לו, תשמע, הירדנית או המקום, הירדן, במקום ההוא סגור, יש מוקשים, יש זה, זה אזור לא נגיש. ואז אומרים, טוב, הירדן יש גם פה, אז בוא ניכנס, נראה את הירדן. מה זה משנה? זה על הדרך וזה חצי שעה נכנסים ויוצאים. וקבוצת כנרת מבינים לאט לאט שיש פה איזשהו פוטנציאל. ובונים פה מתחם שלם וסוחרים את הירדן בנקודה הזו, כדי שיהיה מים, יהיו מים יציבים באופן קבוע. ובסוף רוב קבוצות או הרבה מאוד קבוצות של תיירים יגיעו לפה. זה מוסדר, יש חנות מזכרות, יש צלם של מגנטים שמצלם ונותן לך מגנט של הטבילה שלך ביציאה החוצה, מוכר לך את זה בכמה שקלים, ויש ארטיקים ויש כל מיני מזכרות קדושות, ובעצם יש פה איזושהי תעשייה. אבל בקיצור, באמת המחזה הזה להיכנס, לראות את החלוקים, החלוקים האלה דרך אגב הם ייקחו איתם איתם והם יהיו תכריכים שלהם. הדבר הזה הוא מנהג, זה לא מחויב, זה לא סקרמנט מחייב, אבל הוא מנהג שמאשש את הסיפור של הטבילה, הטבלה, ושווה לראות, כי באמת יושבים חלוקים ויש תפילה ויש נגינה ואז מטבילים, כן, טקס מאוד יפה. לא, חבר'ה, אנחנו ממשיכים. עצרתי פה משתי סיבות. קודם כל, כל הקטע שעכשיו הלכנו, היה קטע נורא יפה על הירדן, והורידו שם את כל העצים, עושים פה איזה תהלת, פיתוח, זה התבחבש לגמרי, ראיתם גם אין סימונים של השביל, כי הכל ככה נעקר, וממש זה היה קטע קסום, זה אמור להיות שוב קטע קסום, אחרי שיעשו שם תהלת וכו', אבל עכשיו אנחנו בתוך העבודות. שני דברים, אחד, סכר אלומות. סכר אלומות, זה הסכר שבסוף משחרר את מי הירדן. למטה, אתם לא רואים, רואים שם את השלט, אבל אין שם סכר גדול, יש שם פשוט גשר קטן שכמה צינורות שמזרימים מים לירדן הדרומי. הסיפור הוא כזה, כדי לייצב את המים בירדנית צריך לבנות איזשהו סכר כדי שהמים בירדנית יהיו יציבים וקבועים, ולכן בעצם בין סכר דגניה לבין סכר אלומות יש חלק מנוהל. בסדר? אין מצב שמגיעות לפה 10 קבוצות ביום ואנחנו אומרים להם, טוב, היום אין מים בירדן. זה לא קורה, זה עניין תיירותי. אז הנה הנושא של סכר אלומות, הוא גם מקבל אליו את מי המוביל המלוח, שלמעשה המוביל המלוח מוציא את המענות המלוחים מהכנרת, מסביב, מצד מערב, ומובילים אותם לפה, ואז שופכים את זה למה שנקרא הירדן הדרומי. הירדן הדרומי בעבר היה מקבל מיליארד קוב מים, והוא היה מזרים בעצם מים לים המלח, הוא היה הספק העיקרי. היום הוא מקבל זרזיפים ועודפים, ולמעשה כל מה שזורם בו זה המוביל המלוח, קצת עודפים, קצת מים מבריכות הדגים של עמק בית שאן ומעיינות מקומיים. זה מסריח? דגים טובים אבל. וקצת מעיינות מקומיים, זהו. הירדן הדרומי למעשה, אפשר לומר שהוא גובע. ואיפה הנקודה של... במובן הזה אומרים, לשקם את ים המלח, זה לא רק ים המלח, זה גם את הנהר הזה שלמעשה הוא מסדרון אקולוגי חשוב מעין כמותו. הירדן הדרומי הוא חלק חשוב לא פחות מאשר מה שקורה בים המלח, ולכן אומרים היום
הרבה מאוד אנשים שמדברים על פתרונות לים המלח, מדברים על הזרמה של מים דרך הירדן הדרומי, בעצם הפסקה של שאיבה, שחזור המערכת והזרמה של מים דרך הירדן הדרומי. מדברים כבר על פיילוט, אבל כל פעם שיש פחות גשמים, אז כן או לא, אבל מדברים על זה שיביאו מים אולי, הרי כבר המוביל יודע לעבוד הפוך, שיביאו מים ואולי יזרימו, יש כל מיני רעיונות איך להחזיר את המערכת המקורית לקדמותה. נכון להיום זה לא קורה, אבל זה בעצם חלק מהחזון של של מתכננים סביבתיים, מתכננים ירוקים, הגופים הירוקים, שמדברים על איזושהי השבה של מערכת אקולוגית שעבדה פעם, ומאז 65, מאז שנסגר סכר דגניה, כבר לא עובדת. אז זה הרעיון. אם ירדן הדרומי ישוב לזרום, כמובן הוא יזרים מים לים המלח, וכמובן שכל המערכת של ירדן הדרומי, על כל בעלי החיים והצמחים וההתרחשות שלאורכה, תחזור לחיות. וזו מערכת מאוד מאוד משמעותית, עם בעלי חיים, עם זאבים ושואלים ותנים ונוטריות ולוטרות ו... המון המון צמחייה, ציפורים שנוחתות בירדן הדרומי וכו' וכו'. אז זה ככה איזושהי נקודה. דבר שני שרואים למעלה זה את טורבינות הרוח של רמת סירין. למעשה זה חלק משתי תחנות רוח, שתי חוות רוח, חוות של טורבינות רוח, אחת מהן פה ואחת מהן בגלבוע. זה אותה חברה, רמת הגולן, אבל זה מערכת שונה וישנה יותר. זה פרויקט חדש שהוא לפני בערך 6 שנים נבנה, כשהרעיון הוא להפוך את כל האזור הזה לאזור של אנרגיה מתחדשת. אחד, זה הנושא של הטורבינות רוח, שתיים, זה האנרגיה השאובה, להרים מים ולהזרים אותם בחזרה למטה ולייצר חשמל. יש מלחמה סביב הגולן, סביב הסיפור של ציפורים, ונזק נופי, ונזק סביבתי, ונזק של רעש שקט. יש הרבה מאוד עניינים סביב הנושא הזה של טורבינות הרוח, אבל נכון להיום יש חווה פה וחווה בגלבוע, ולאן זה ימשיך זה לא ברור. האם אנחנו נראה פה עוד הרבה מאוד טורבינות בגולן ובכלל בכל אורך מזרח הארץ, או האם זה באיזשהו שלב ייעצר, כי יש פה סוגיות שהן לא רק עניין של חשמל עם אנרגיה מתחדשת, אלא גם סוגיות סביבתיות אחרות. מצד שני, זה לא שורף דלק, יש פה הרבה מאוד יתרונות, אז צריך לקחת את כל השיקולים האלה בחשבון. אחד, הנושא של המוביל המנוח, זה אותה תעלה פתוחה שלוקחת את המעיינות המלוחים שהיו בצפון מערב הכנרת, כדי שהם לא ימליחו את המים, איכות המים תישאר בכזו שאפשר יהיה להשתמש בהם לשתייה. בשנים האחרונות, סיימו את הפרויקט לפני 5 שנים, הכניסו את המוביל המלוח שהיה פתוח עם כל מיני בעיות של זיהום וסכנה ובטיחות וכולו, לתוך צינור. ואם שמתם לב, בדרך היו שלטים של שני צינורות, אחד של הקולחים של טבריה והשני של המוביל המלוח של אותו צינור, שני צינורות שבעצם מזרימים את המים פה מעבר לסכר אלומות. דבר שני, בקשר לחוות הטורבינות, אז יש שם שני פרויקטים. אחד זה חוות הטורבינות שמייצרת חשמל על בסיס רוח. השני, יש שם פרויקט שנקרא אגירה שאובה. בנו שם שני מאגרים, אחד בתחתית ואחד למעלה, כאשר כל מאגר הוא משהו כמו 3 מיליון קוב. בשעות השפל של הצריכה, זאת אומרת בלילה, כשהחשמל זול, מרימים את המים מהמאגר התחתון למעלה למאגר העליון, ואז זה עומד עכשיו לקראת פעולה. ואז מורידים את המים באותם משאבות שהופכים, שהם גם בעצם טורבינות, מורידים את המים ומייצרים חשמל. זאת אומרת, יש שם שני פרויקטים של אנרגיה ירוקה, אחת הרחבת טורבינות והשני האנרגיה שאובה. הנושא של האנרגיה שאובה, קודם כל יש שם מרכז מבקרים מאוד יפה למעלה בטורבינות רוח. בגלבוע, לא בסירים, בגלבוע. בגלבוע, כן. ואז יש עוד שני פרויקטים של אגירה שאובה, אחד יהיה במנרה ואחד יהיה בגלבוע, ואחד בגלבוע. זאת אומרת, סך הכל 3 פרויקטים של אנרגיה שאובה והנושא של הטורבינות רוח. חבר'ה, בואו נלך היום עוד ארוך. זרקו עוד איזה אבן לפה.
זה שיש לך רוח. תודה לנוח, אה? כן, תרוץ. חבר'ה, אז כמה דברים. קודם כל, הדסיה. הדסיה, זה השם של היישוב שנמצא מולנו. באופן כללי, לאורך הבקעה הירדנית, מה שאנחנו רואים מפה ועד לים המלח כולל, זה שהיישובים נמצאים בשוליים, אבל בשוליים של ההר, אבל הם לא תופסים את האזור של השטח הנמוך, שהוא שטח הגידול החקלאי. כי צריך לומר דבר חשוב, לאורך החלק הירדני עוברת תעלת הרור. תעלת הרור, שגם היא נבנתה בשנות ה-60, היא הספק המים החשוב ביותר לחקלאות הירדנית. ולמעשה, חוץ מאשר בבקעה, בבקעת הירדן, אין חקלאות ירדנית. זאת אומרת, כל החקלאות שיש פה, זה הסם התבואה של ירדן. ירדן ניזונה, אוכלת, מכל האזור של בקעת הירדן, שמקבל מים מתעלת הרור. לפעמים דיבר פה מישהו על רבת עמון שיש במים בברז שלושה ימים בשבוע, לפעמים ברבת עמון שאתם הולכים, אתם רואים מסעיות של מים שמוכרות מים, אלה מסעיות שמעמיסות מים מתעלת הרור ועולות למעלה ולוקחות המים למכירה, לשיווק, במקומות אחרים שאין בהם מים. זאת אומרת שמי שגר פה למטה יש לו מים, ובעיקר המים משמשים לצרכים חקלאיים, ומגדלים פה הכל, עגבניות, בננות, חצילים, אבוקדו, כל מה שאתם חושבים עליו, מכירים אותו, מלפונים וכו'. האמת שזו חוויה לנסוע לאורך כביש הבקעה הירדני ולראות את כל הסחורות, האנשים עומדים בצדי הדרכים, מוכרים, זה מקום מאוד מעניין, בעיקר הרווארנים, אותם אנשים שהם אנשי הבקעה, רוואר זה מקום נמוך, בקעה. אותם רווארנים, כמו שיש אצלנו, גם שם יש רווארנים. אז זה ממול. ואנחנו מסתכלים על אזור שנקרא כמובן הרי... איזה הרים? יש לנו... הכי דרום זה הרי אדום, אחרי הרי אדום, מואב, אחרי המואב, גלעד, נכון? אחרי גלעד, בשן, שזה כבר הגולן. אז הרי אנחנו מסתכלים על הרי גלעד, למעשה, וכשאנחנו מדברים על קיבוץ אפיקים ואשדות יעקב, אנחנו נזכרים בביקור של לאה גולדברג בקיבוץ אפיקים, שם היא רואה את הלינה המשותפת של הילדים, ושם היא כותבת את השיר המקסים, ערב מול גלעד, זה המקום. היא רואה את הגלעד, ערב מול גלעד, וכותבת את השיר. השיר מאוד מעניין, נדבר עליו בטיול הבא, כשנעמוד למעלה ונצפה לעבר הגלעד. אז זה לגבי הנושא הזה של הרי גלעד, באמת. הגבול הוא בצפון ים המלח, פחות או יותר נחל חשבון, מה שנקרא. ודבר נוסף שחשוב להגיד, זה שאתם מסתכלים עכשיו על האתר הפרה-היסטורי הכי חשוב בארץ, ובין החשובים בעולם. איפה הוא? תסתכלו על הגבעה הזו, מעל התמרים, יש שקע כזה, נכון, בור? כן. בשמאל הבור יש גבעה, עם שרידים. הגבעה הזו נקראת תל עובדיה. תל עובדיה הוא האתר הקדום ביותר שאליו הגיע האדם שיצא מאפריקה. זאת אומרת, כשאדם יצא מאפריקה, השרידים שאנחנו מוצאים פה בתל עובדיה הם הקדומים ביותר בעולם אחרי אפריקה. אבל עכשיו התגלה בדיוק בדימינסי, מתי אמרתי את זה? פעם שעברה. אתה רוצה להגיד שאין פה שום ציון, שום שלט, שום... עכשיו, אז אמרנו שנמצא אתר, אבל מה שבאמת הבכייה לדורות זה שאין פה כרגע הנגשה, ואין פה שום שילוט, ואין פה שום דבר, זה אתר מחקר. אתה בוכה, הדורות הבאים אולי יהיה להם. אולי, אתר מחקר, אתר... מה מצאו פה? מצאו פה שרידים של אדם קדמון, של שרידים של בעלי חיים, שרידים של כלי צור, שרידים של כל הדברים שדיברנו עליהם וראינו, אם זה היפופוטמים, ואם זה איילים, ואם זה חמורים, ואם זה יעלים, ואם זה כל מיני בעלי חיים שבעצם היו המזון של אדם הקדמון, יחד עם שרידים של עצמות של אדם ושל כלי צור מתקופות שונות רבות ומגוונות. סדר גודל של מיליון שנה לפני זמננו. אבל מה שחשוב בסיפור הזה, זה שהאתר הזה למעשה הוא, כמו שאמרתי, בעל חשיבות עולמית, אתר לשימור, אתר מורשת,
יום אחד אולי גם ינגישו אותו ונוכל לגשת. יש אפילו יתרונות בזה שלא מנגישים. מצד אחד שומרים, לא שמים שם... זה נשמר. זה נשמר, מצד שני לא מנגישים אותו. אז זה ככה חשוב לדעת שיש, שהאתר הזה קיים פה, וכשתשמעו פעם על תל עובדיה, תדעו שאתם ראיתם אותו. הוא היה מה שנקרא. לא, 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 תל עובדיה. עכשיו, כשדיברנו בשבוע שעבר על אדם הקדמון ואמרנו אנשי האגם, אז הנה, אנשי האגם, גם פה אנחנו מדברים על איזשהו אזור של הצפה, אזור של איזשהו אגם קדום, ואותם אנשים שחיו בתל עובדיה ניזונו, התפרנסו, התקלקלו מהאגמים האלה והביצות שהיו פה במרחב הזה לאורך מה שנקרא היום נהר הירדן. אז אנחנו ממשיכים עכשיו לאורך נחל יבנאל, נכנסים לפתחה של נחל יבנאל. אתם רואים את הפתחה של נחל יבנאל? אנחנו עכשיו מתחילים קטע של עלייה. היא לא ארוכה, היא תיקח משהו כמו 45 דקות, אני מאמין. אבל היא קצת חלקלקה, שבילים צרים, קצת דורשת תשומת לב בין שיחים, ואחרי זה עולים מעל הערוץ, ואחרי זה נכנסים לערוץ, צריך טוסיק. בקיצור, דורשת תשומת לב. אז בבקשה לאט לאט לשים לב. מי שצריך לקשור כל מיני דברים, או בכלל להיות מאורגן לזה. לא משהו מסובך, אבל רק צריך לשים לב, כי יש כמה קטעים שדורשים ריכוז. הנה, גם פה יש כדיה. מנהלתי, זה לא קשור לאופי שביל, או זה יכול להיות לפעמים בוואדי, לפעמים בשביל ג'יפים, כל מיני. מנהלתי, הכוונה היא שזה הליכה שהיא לא מן המניין, הליכה לצורך חבירה לאוטובוס. זה כל הסיפור, וזה נקרא מנהלתי, כי זה בעצם לא נספר לך. של בית הקברות הזה, וככה ראינו כמה חברים. ומשם המשכנו בהליכה לעבר בית המוטום. ואז המשכנו לעבר הירדנית, ובעצם עשינו, אכלנו הפסקת צהריים. ומשם המשכנו בעצם בשביל המבצבץ. אז שם ככה קצת היה לא נוח, אבל הגענו בסוף לנחל יבנאל, חצינו אותו בגבורה, ואז עלינו לתצפית על תל עובדיה. וממנו המשכנו לאורך נחל יבנאל, שהשקפנו על נחל יבנאל עד הנקודה שבה התחלנו לטפס בנחל יעלת, ועלינו פשוט בקטע היפה הזה עם המפל הבזלת הזה החמוד, ועלינו, ואז הגענו לציר שהוא ציר מנחמיה יבנאל, והלכנו בסך הכל 35 דקות ובנוף היפה הגענו עד ליבנאל.